אני לא מאמינה. איזה כיף זה, שירי, פלפלית כזאת, בול מה שאני צריכה. אתם שמחות שאתם עושות את זה? שירי, השופטת המתאימה בשבילי. יש בה המון דברים שבי אין. היא יודעת לכבוש את הבמה ולתת שואו. והיא פשוט יכולה לעזור לי לקחת קצת ממנה. כמה בנות? יואו. איזה כיף. האמת שאני קיבלתי את הקבוצה שהכי רציתי, שזה אתן בנות יפות ומוכשרות, ואחת מכן הולכת להיות המנצחת הגדולה של האקס-פקטור. מאוד פשוט. איזה שירי, באמת, האמונה שלה בעצמה, זה דבר ש... וזה מוכיח את עצמו. אי אפשר להשתוות עליו. נכון? צודקת. הולכים להיות לך קשה. יהיה מאוד קשה, אני יודעת. בעצם רק שלוש בנות יכולות להמשיך איתי לנבחרת של השידורים החיים, ולצערי שתיים מכן יפרדו מאיתנו. אני הולכת לראות אתכן בשני סבבים של שירים, ואחרי כל סבב, תהיה הדחה. וזהו, בנות, בהצלחה לכולכן. בואו נשתדל גם ליהנות מהשהות שלנו כאן יחד. תהיה לכן מאוד להכיר אותן. אני רוצה לשמוע מה הן חושבות, איך הן רואות את עצמם. אני רוצה שנחלום ביחד. ואני חייבת לדעת אם יש לי פה עסק. מה קורה? מה אתם אומרות לאכול? פסטה סבבה? אוקיי. כן? את יכולה להגיד גם לא. מה יש עוד? איזה אוטרנות יש? אין. הפסטה הזה עם הפטריות והשמנת, זה ממש טעים. יש אגוז מוסקת? אני ממש... אם יש רוטב שמנת, חייב אגוז מוסקת. אדר, תקשיבי, בת כמה את? 22. תת כמה שנים על מכינה פסטות? ברור שיש אגוז מוסקת. יש בטטות בתנור עם טימין, עם שמן זית, שיכנס רק כך לפסטה, עם השמנת והפטריות, קצת בצל, קצת שום, אגוז מוסקת, טיק טיק טיק, ערבוביה, סלט עגבניות עם צנוברים, שום. מה? גילית הכל. פוצ'ים פקוסנה. באנגלית או בעברית? בעברית. באנגלית. לא, למה? אני יודעת אנגלית. טוב, שירי, זה בשבילך. גם אם זה לא אתה, אני שומעת, שומעת את קולך, שומעת הבטחה. לראות את שירי מקרוב, ילדונת קטנה, הנה. בלי כל הדיסטנס, זה מרגש, זה לא נקלט. תביא לי את השמן זר. בחייאת. שירי, תדארי שלא יצטרף לה. תצטרף לי? היא מצטרף לי. יאללה, בואו נוכל. קדימה. קדימה, אוכל. אוי, שנראה נהדר. מי שתגיד שהרוטב שלי לא טעים, כדאי לכם מאוד לזה. בנות, שיהיה לכם בהצלחה מחר. ובואו לא נחשוב על מחר, בואו נהנה מהרגע. בואו נחזור קצת לגיל של ליקה. שהיינו בנות 15 ושיחקנו חבילה עוברת. מי תתחיל? אני. ליקוש, תודה על המחמאה. אוקיי, חובה עלייך לספר משהו אישי על עצמך. בסיום מעביר את החבילה לבחורה משמאלך. אוקיי, שאני זוכרת שהסתיים הגמר של כוכב נולד, והאורות קבעו, והקונפטי כבר נח על הדשא. נכנסתי לאוטו, והרגשתי שזהו, כאילו שהכל נגמר. וכל החלום הזה שהיה לי כנראה לא יקרה יותר, לא זכיתי. ואני זוכרת שנסעתי הביתה בתחושה מאוד מאוד קשה, שהתפסה הזדמנות של החיים שלי. איך יכול להיות שלא ניצחתי? איך יכול להיות שלא הבינו אותי? ולאט לאט, בצורה מאוד מאוד עקבית, הצלחתי להגשים את החלום האמיתי. חשוב לי שאני אבינו שכל אחת מהן יכולה להיות זמרת, בעבודה קשה, כוח רצון, אמונה עצמית, לרצות את זה מבפנים, אמיתי. אני יכולה להגיד לכם שמבחינתי, באופן אישי, רק לאחרונה, אני מרגישה שאני במקום הכי טוב. יא, מזלי, ממי, למה את בוכה? אני בוכה. טוב, בנות, נראה לי שחשוב שאני הולך לישון, ותתכוננו ליום לא פשוט בכלל. נתראה. יאללה טוב. אני מרגישה שהיום האחרון ממש קירב אותי אל כולן. יש כאן בנות מדהימות. קשה לי מאוד עם זה שאני הולכת להיפרד משתיים מהן, וזאת הולכת להיות תחרות לא פשוטה בכלל. צריכות לנשום עמוק ובאמת לעשות את מה שאני יכולה היום. אני מקווה שהצלחתם לישון, כי הולכת להיות יום היום מאוד ארוך ומאוד מותח, ומי שנגיד כן תשרוד ההדחה הראשונה, מגיע אחרי המיד עוד הדחה, אז... נפל לי הסימון כזה. מישהו אף היום. תפציצו, תתנו את הנאבר של החיים שלכם, נתראה עוד מעט.
היום את לא רק צריכה לשיר יפה, זה גם הפרפורמריות, זה גם הרבה משחק ותיאטרליות על במה. בעיקר רציתי להביא מישהי עם ניסיון בתיאטרון, בטלוויזיה ובשירה, ובטוח יש לה את האקס פקטור. אז מי שתעזור לי להחליט היא מאיה דגן. וואו. איתי יש לה. אני חייבת להגיד, הבית. שמי, זה ממש בקטנה, זה כמה הופעות וסגרתי. מדהים. אפשר פה איזה כוס שמפניה פלוס כוס מים? אני מתה. אתה שלא קיבלו אותי ללהקות חתונות? מה? באמא שלי. את הכי זמרת חתונות. אני שויית המנגינה, המכור על הקצב. לכן אני מאמינה. מי כתב את המילים האלה שיצטרף לו? כי זה רק ספורט, כן זה רק ספורט, זה רק ספורט, רק ספורט. קודם כל, אני חושבת שזה גאוני השיר הזה שאתם מבטאים אותו פה, כי בעצם זה הולך לצחות לשיר הבנות.